הארצית. צופית, בבקשה. תודה רבה. מיד אחרייך אסתר בלום מקליטה, אם יש משהו נקודתי גם שהמשרד יוכל להתייחס, וקוסטנטין. נסו לעשות את זה בקצרה. בבקשה. אז קודם כל תודה על הישיבה, שהיא מאוד מאוד חשובה, וחשוב מאוד לשים את זה פה על השולחן. אני רוצה להתייחס לכמה בעיות שהן רוחביות לכל הגילאים, ויש גם בעיות ספציפיות לעל יסודי. אני אתחיל ברוחביות. כל הנושא של אספות הורים, בין אם הן פרטניות, בין אם הן קבוצתיות, כל ההודעות שיוצאות בתוך בתי הספר, ברגע שאין מי שיתווך ויתרגם את זה למשפחה עצמה, היא יושבת שם והיא לא מבינה מה קורה, היא לא מבינה מה רוצים ממנה, ההורים לא מצליחים להשתלב בתוך הקהילה, ואז גם הילדים לא מצליחים, כי ההורים לא מבינים מה בית הספר רוצה. הורה נקרא לשיחה, ואם אין שם מישהו שיתרגם את השפה, וזה לא תמיד אנגלית, אבל גם אנגלית זה קורה, ההורה יושב שם, אלא אם כן יש לו איזשהו מתנדב שיבוא איתו, אי אפשר לתלות את זה במתנדבים, זה לא עובד. אנחנו צריכים שיהיה פה מנגנון ברור, מי מלווה הורה לכל ישיבה כזאת, לכל פגישה כזאת. יש מגשרת 1, 2, לא יודעת, אני מרחובות יש לנו 1, היא לא יכולה להספיק את כל בתי הספר. יש לנו קושי, זה עלה בקטנה, אבל אין מורים. גם כשכבר יש שעות, אין מי שילמד. אי אפשר לתת לכל מורה של ספרות, אזרחות או מתמטיקה להקנות שפה. צריך להיות מישהו שיודע להקנות שפה. בעיה נוספת זה שאין מספיק שעות. יש כמות שעות מאוד מוגבלת, גם ביסודי וגם בעל יסודי. זה לא מספיק בשביל לרכוש שפה אחרי שנה ביסודי ושנתיים בעל יסודי. מי שמכיר את הטבלה היא יחסית דלילה מאוד. היא מאוד דלילה, והיא לא מספיקה, והיא מינואר עד ינואר, ואם פספסנו אז זה לא מתאים, ויש שם רצף של גילאים ורצף של רמות, זה לא באמת נותן מענה. ובלי שפה ילד לא יכול להשתלב, הוא פשוט לא יכול, ואז הוא נמצא בתוך הכיתה, ואז הוא מפריע כי הוא לא מצליח להבין, או שהוא הולך לאיבוד, ואז יחד איתו גם כל המשפחה שלו הולכת לאיבוד, כי הוא אוטומטית מתויג. בעיה נוספת זה כל הקטע של החיבור החברתי. זה נורא תלוי קהילה. אין איזושהי הנחיה ברורה למנהלי בתי הספר, לצוותים, בדיוק מה הם צריכים לעשות. עכשיו, אנחנו נתקלים בבעיה שמתחלקת לשתיים. יש בתי ספר שיש בהם הרבה ילדי עולים, ואז יש יותר שעות, יש יותר סיכוי, ובתי ספר שיש בהם מעט מאוד ילדי עולים, ברמה בודדת אפילו, בית ספר אפילו לא מודע באמת לזכויות של אותם ילדים ואותם הורים. איפה אנחנו פוגשים את זה? המון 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 בתיכונים. בתי הספר אומרים לנו, אנחנו אפילו לא יודעים שהילד זכאי לבחינה מותאמת, הם מפספסים מגמות, הם מפספסים שיעורים. בתי הספר אומרים, אבל אני לא יכול לתת לו את הבחינה המותאמת לאורך כל השנה, אם הוא צריך הקראה לאנגלית וכו', כי אין להם את השעות, אין להם את הכוח אדם, מה שאומר שהילדים האלה פורשים מהמגמות, הם פשוט לא שם. אנחנו מצפים מהם להשתלב, אנחנו רוצים שהם יהיו חלק, אנחנו לא מוצאים אותם שם. דבר חשוב נוסף, יש לנו גם, פחות שמנו עליו דגש, הם לא נחשבים ילדי עולים, הם תושב חוזר. ילדים שירדו מהארץ בגיל כלום ורבע, חזרו אחר כך, אין להם מספיק בשביל לחשב עולה חדש, הם תושב חוזר, הם לא זכאים לכלום, הם עדיין נמצאים בתוך המערכת וצריך לשים עליהם גם כן דגש ולתת להם את מה שצריך. תלמידים שזכאים לשירותי חינוך מיוחדים, אם הם הגיעו עם אבחון מחול, יש הרבה פעמים דרישה שהם יקבלו תרגום עם נוטריון, זה עלות מטורפת על ההורים. הרבה מאוד פעמים הם מפספסים את הוועדות, כי עד שהם הגיעו לארץ ועד שהם מתאקלמים, הם פספסו את הוועדות של השנה. אתה יודע בדיוק כמוני מה המשמעות, הם צריכים לחכות 1.5 שנה עד ואף אחד לא מיידע אותם שאפשר להגיש ועדה חריגה. בכלל כל הנושא של הזכויות של ההורים, בין אם הם כלכליות, בין אם הזכויות של הילדים, זה נמצא בפורטל, נכון, אבל הורה עולה, זה לא שם, הם לא שם, מישהו צריך להנגיש את זה, זה צריך להגיע בפוש, זה צריך להיות... את מדברת על בעיה רוחבית או נקודתית בבית ספר מסוים? רוחבית. טוב, אז ניתן למשרד להתייחס. אני יודעת שיש בפורטל, והפורטל זה נחמד, יש גם את החוזרי מנכ"ל, אני יודעת לקרוא חוזר מנכ"ל, אני יודעת להתמצא בפורטל, הורה עולה. לא, כי אני מכיר שיש מדריכות עולים שמסתובבות בבתי ספר, זו עבודתן, אז... כן, אבל אם יש לך, אני אתן לך דוגמה, רחובות 45,000 תלמידים, יש לנו אחת. היא לא באמת יכולה לתת מענה, וכשכבר בית ספר שהוא עתיר עולים, עשה אספת הורים, הוא עשה אותה ב-12:30 בצהריים. ב-12:30 בצהריים הורים מתפרנסים. הם לא יכולים לעלות לישיבה ב-12:30 בצהריים. אין פה, גם היא אחת, היא לא יכולה להגיע לכל בתי הספר, היא לא יכולה להגיע לתיאום. אין, היא באמת... לצערי גם צמצנו את הפרויקטורים. אז בכלל,
כן. סופית, אני רוצה להמשיך פשוט, אני חייב. בבודדת. כן. רגע. משפט אחרון. המשפט האחרון זה שבואו, אנחנו מדינה קולטת עלייה. מהיום שהיא נוסדה אנחנו בנויים על עולים. אנחנו קולטים עלייה, זה חלק מהלב שלנו, זה המהות שלנו. זה השורש של מדינת ישראל, להיות בית לכל יהודי בעולם. בשביל זה אנחנו חייבים להשתפר, וזה לא שהמשרד לא עושה. הוא עושה והוא עושה הרבה. זה פשוט לא מספיק, זה לא מספיק פוגש את הילדים בשטח. צריך לדאוג ליותר שעות, למורים שמסוגלים באמת לתת מענה, ואיכשהו כן לידע גם את ההורים וגם את הצוותים מה צריך לעשות. קצת יותר בדחיפה, וזה ממש לא, אני חושבת שהמשרד עושה, אבל פשוט זה לא פוגש את השטח. נקבל תכף את ההתייחסות של טירה. תודה. אסתר בלום.